הטריילר לאבטאר כשף האחרון בנטפליקס יצא, ויש הרבה מה לדבר עליו. מה קורה גובלינים? וטוב שחזרתם לערוץ שלנו, גובלינים, כאן עומר. אז יצא הטריילר לאבטאר כשף האוויר האחרון, גרסת הלייב אקשן של נטפליקס. ולפני שנתחיל לעבור על הטריילר ולדבר על דברים שאולי פספסתם, חשוב לי להבהיר כמה דברים. שום גרסה מחודשת שבעולם לא תחליף את יצירת האמנות אבטאר כשף האוויר האחרון של ניקולודיון, סדרה שכמעט חסרת טעויות, עם דמויות עמוקות ואיכותיות, ועלילה שכתובה באופן מבריק. כן, כולנו מסכימים על זה, אבטאר כשף האוויר האחרון לא בר תחליף, אבל זה לא מה שמנסים לעשות כאן. נטפליקס פשוט רוצה לעשות גרסה משלה לאבטאר כשף האוויר האחרון, ועם זה אין שום בעיה. ואם זה באמת יהיה טוב, אז אנחנו המעריצים של היקום הזה רק נרוויח מזה. איך שאני רואה את זה, פשוט תתייחסו לסדרה הזו כמו קומיקס מעריצים. זה לא משהו רשמי או ממשיך לקנון, אלא פשוט יצירה של מעריץ שבעצמו אוהב את היקום שאנחנו כל כך אוהבים. ולנטפליקס יש את המשאבים והכסף לעשות את זה בצורה מאוד טובה. אז בואו נעבור לטריילר. נציין שמי שעדיין לא צפה בו, אין לנו גרסה מתורגמת לעברית אצלנו בערוץ. אז בואו נתחיל. אז הטריילר נפתח, ולהפתעתי, רואים את כוכב השמש של סוזין ואת הפלישה של אומת האש למקדשי האוויר. באבטאר של ניקולודיון, מעולם לא ראינו סצנות או פלשבקים מהתקיפה היא. ידוע לנו שהסדרה הזו תראה לנו סצנות ודמויות ותשאל את דברים שלא היו או שלא ראינו באבטאר של ניקולודיון, וזה בסדר. העניין הוא שלדעתי, העובדה שמתחילים את הטריילר עם הסצנה הזאת של הפלישה, מראה לנו אולי את הטון של הסדרה הזו, שהולכת לדבר, להראות ולשים גם את הדברים הקשים באבטאר כשף האוויר האחרון. לדוגמה, כמו רצח העם של נבדי האוויר, שבסדרה המצוירת לא ראינו קטעים ממנו, כי בכל זאת זו סדרה שהייתה משודרת בניקולודיון. בקטע פה, בהתחלה, חשבתי שזה טילים, אבל לדעתי, אלו כשפי אש שפשוט עפים כשפות האש אל מקדשי האוויר, כפי שאפשר לראות פה בצדדים את העננים, מה שמראה שזה מקום קבוע. אני לא סגור על איזה מקדש זה. בהמשך, אפשר לראות כמה שניות מהלחימה של כשפי האש והנבדים. אני מקווה שאם כבר החליטו להראות בסדרה פלשבקים מהתקיפה של אומת האש, שיראו גם את מאסטר ג'י הצנחם, ואפילו אולי גם את הסצנה שלפני מה שקרה בתמונה הסקורה הזו, עם עשרות כשפי אש המתים מסביבו מהסדרה המקורית. בהמשך הטריילר מקבלים חשיפה ראשונית לכחון של לנג, שנראה סבבה לגמרי, וגם רואים את קטרה וסוקה. עכשיו כן, בחול יש הרבה מאוד עניין על למה לא יביאו שחקנים יותר שזופים כמו בסדרה לקטרה וסוקה. אני יכול להבין את התלונות, אבל מבחינתי אני יכול להסתדר עם הקטרה וסוקה שירוד לנו בטריילר. פה אנחנו נחשפים לעירו משהו שוואו, אני ממש אהבתי את איך שעשו אותה. כל העיר CGI, אבל עדיין אפשר לראות את הדיוק והדמיון כמו שהוא משהו נראית בסדרת האנימציה, עם המבנה של הגגות הירוקים והמסילות האלה שאני ובומי נהגו להתגלש בילדותם, השערים שנפתחים בעזרת כשפות האדמה, סמל האדמה, וגם, אם תשימו לב, יש עגלת כרובים ממש פה מימין. כן, כן, יכול מאוד להיות שזה מוכר הכרובים אהוב על כולנו. בהמשך, רואים את סוקו בסצנה שיכולה להיות אולי בספינה עם החיילים שהיו לו אסבורן האחד, או שזה יכול להיות המפגש שלו עם אזולה, כי כמו שאנחנו יודעים, אחד השינויים שהם עשו זה להביא את אזולה טיין לי ומי כבר בעונה הראשונה, ולא בעונה השנייה, כמו בסדרה המקורית. הנה דוד דירו, שמשוחק על ידי השחקן פול סונג יונג לי, שהוא שחקן מעולה, שמוכר גם בסרטים של מלחמת הכוכבים. לפי הסצנה הזו, רואים שדוד דירו לא מרוצה ממה שהוא רואה, אז מעניין למה זה התקשר. בהמשך רואים נץ ואת מגדל אומת האש, יכול מאוד להיות שזה הסצנה עם הנץ דואר וגנרל ג'או. פה אנחנו רואים את חדר שליט האש, שנראה ממש דומה לאיכשהו בסדרה, והנה, חשיפה לשליט האש אוזן. עכשיו, הוא נראה מעולה לגרסת לייב אקשן, עם השיער הארוך והזקן, אבל לדעתי, הם לא מצליחים לחשוף אותו עכשיו, אלא לחשוף את הפנים האמיתיות שלו רק בעונה השלישית, כמו שעשו בסדרה המקורית. ככה אנחנו נשארים במתח, ולא באמת יודעים מי הרשע הגדול. אבל בגלל שהשינויים, יכול מאוד להיות שאפילו נראה אותו נלחם כבר בעונה הראשונה, ואז זה מצדיק את זה שהראו אותו. פה אנחנו רואים את סוקי, עם האיפור וכל התלבושת של לוחמות הקיושי. לדעתי, סוקי נראית נהדר, וכנראה הסצנה הזו עם הפרק של הצוות באי קיושי. דבר נוסף אנחנו יודעים, כפי שכבר התקנו אתכם, הולכת להתווסף דמות חדשה, והיא אמא של סוקי. אז מעניין מאוד מה החשיבות להוסיף אותה, ומה יהיה התפקיד שלה. בהמשך, רואים את הדוג'ו של לוחמות הקיושי, שנראה ממש דומה לגרסה המקורית. פה, רואים את סוקי ללא איפור עם סוקה, וזה גם שינוי נוסף, כי בסדרה המקורית ראינו את סוקי ללא איפור רק בעונה השנייה, מתי שסוקה לא זיהה אותה. ממשיכים, ורואים את האיש של רוקו, שנראה אחד לאחד כמו באנימציה. כנראה זה הסצנה מהפרק שאנגו הולך לדבר עם רוקו. כאן, רואים את אנג מתעופף על הגליידר שלו, שהאמת, אני עדיין לא יודע מה אני חושב על זה. אני צריך לראות עוד זווית שלו על הגליידר, כדי לראות אם זה טוב.
מגיעים לפיק של הטריילר בחשיפה של אנג, עושה רשפות אוויר. אנג לדעתי נראה מעולה, החץ, הפנים, השחקן, לדעתי זו בחירה מצוינת בעניין הזה, כמובן רק בתקווה שהוא ישחק את אנג טוב. ממשיכים למסך עם הכיתוב, נטפליקס מציגה, מה שמזכיר לנו שהיוצרים המקוריים של אבטאר הם לא חלק מהפרויקט הזה, בגלל השינויים שנטפליקס רצה לעשות, שהיוצרים לא הסכימו שצריך. ותכלס, זה דווקא לטובה, כי בזכות זה, ליוצרים היה זמן לפתח את סטודיו אבטאר. כאן רואים סצנה של אנג שמאוד דומה לקטע בפרק עם אייביי. ממשיכים, והנה עוד סצנה שמראים לנו שלא ראינו בסדרה המקורית, וזה רגע האגניקאי של צוקו ואוזאי. בסדרה המקורית, המצלמה עוברת לקהל, ופה נראה שזה אשכרה הרגע שצוקו קיבל את הצלקת. בהמשך, יש לנו פה את האדם הזה, שלדעתי זה גנרל ז'או, שרואים אותו מניח סרטוט של אנג על הלוח. בצד, אפשר לראות גם סרטוט של אבטאר יאנג צ'ן, וכל מיני מפות. ממשיכים לרגע גב אל גב הזה של צוקו ודון הירו. נראה שזה אולי הקטע שהם נמלטים, כאלה שום דבר ושום לבוש של אומת האש. שנייה אחרי, רואים כשפות בפעם הראשונה באופן ממש ברור. זה צוקו עם כשפות האש, והאמת, זה נראה טוב. בהמשך, יש סצנה ראשונה של אזולה שכפי ציינו, תופיע בעונה הראשונה. אני רק מקווה שהשחקנית תדע לשחק אותה טוב, כי אזולה זה דמות מאוד מורכבת. ממשיכים, והנה מבט ראשוני לאיך שמצב האבטר נראה. עכשיו, בשונה מהסדרה המקורית שכל החץ נדלק ביחד למצב האבטר, פה הם עשו שהחץ מואר באיטיות מלמעלה עד הקצה שלו. זה שינוי שאני יכול להתרגל אליו, והוא לא כזה נורא. מה שכן נורא הוא שאם העיניים המוארות זה די בעייתי מבחינתי, כי כל הקטע במצב האבטר זה שהעיניים הם אלו שמוארות. חץ יש רק לאבטר שהוא נעבד ונעבדית אוויר, והחץ מואר כי הוא עובר בצ'קרות האנרגיה, אבל מה שבאמת אמור להיות מואר זה העיניים. עכשיו, יש לנו פה קאט בדיוק בשנייה שהאנג מתכוון לפתוח את העיניים שלו, אז אני לא בטוח מה יהיה, אני מקווה שהעיניים יזהרו גם. סצנה אחרי רואים כביכול את אנג מתרסק בכוח על חיי לאומת האש, אבל אם נשים את הקטע הילוך איתי אפשר לראות שהדמות הזו ירוקה, ופה ברקע רואים לוחמת קיושי, וידוע לנו שאבטאר קיושי תופיע פה בעונה הראשונה, אז יש סיכוי שזה אבטאר קיושי דרך אנג, או שזה פשוט אנג עם מדעי לוחמות קיושי. ממשיכים לחשיפה הראשונית של אפה והצוות עליו. יכול מאוד להיות שהסצנה הזאת היא מהפרק של הפיראטים, כי גם פה רואים את החיילים על קצה של מפל כזה, כמו בסדרה המקורית. ממשיכים לסצנה הבאה של השלישייה על אפה, וברקע מתנגנת המוזיקה הקלאסית האהובה על כולנו. הנה מומו, ממשיכים, וסתם. אז מה אני חושב על אפה ומומו? לדעתי, אפה נראה סבבה לגמרי. אל תשגחו שזו סדרת לייב אקשן, וזה אמור לראות מציאותי. כל הקטע שעשו את אפה עם מלא פרווה שמתנוססת באוויר, ושאנג כאילו נבלה בפרווה, אהבתי את זה. זה נראה ממש ריאליסטי, וזה מעולה. עכשיו, מומו. הוא נראה בסדר יחסית לדמות CGI, פה בכנפיים בסדרה המקורית, זה בצבע לבן, ופה עשו את זה בצבע אור כזה, אבל זה באמת בקטנה. בעיקרון, צריך להיות עוד זוויות שלהם, בשביל באמת לדעת אם הם נראים טוב. פה בקטע שרואים את הצוות מתופף, אפשר לראות כמה השקעה שמו במסביב, כי זה אחד הדברים המיוחדים באבטאר. כל העולם והיצורים המיוחדים שנמצאים בו. עכשיו, כנראה אני היחיד שאומר את זה, אבל מה הסיכוי שאחד מהאים האלה זה צו אריה? אין לדעת. מה שכן רואים בוודאות זה הפסל מצד שמאל של אבטאר קיושי. וזהו, זה הטריילר. בסוף רואים את העיצוב החדש לנראות של אלמנטים, וגם תאריך יציאה די מפתיע. הסדרה תצא ב-22/2/24, שזה עוד 3 חודשים, והיא תהיה בינתיים עונה אחת בעלת 8 פרקים, כמו שכבר דיווחנו לכם באינסטגרם. עכשיו, אנחנו מחכים לסדרה הזו משהו כמו 5 שנים מהרגע שהודיעו עליה. כל עדכון שהיה לגביה, בין אם זה מי השחקנים או מה חדש, עקבנו והתקנו אתכם. ולאחר ששמענו שהיוצרים עזבו, הבאסה הייתה גדולה, כי פחדנו ששוב נקבל תוצר לייב אקשן גרוע, כמו הסרט ההוא, שלא נזכיר. אבל, לא אשקר, הטריילר נראה טוב, אך בכל זאת, יש 3 דברים שלא ראינו בטריילר, והם כנראה בין הדברים החשובים. הדיאלוגים בין דמויות, הקרבות וההומור. בטריילר, לא ראינו באמת שיחה של דמות לדמות, שלא לדבר על בדיחות, וגם לא ראינו איזה קרב כשפות של 2 כשפים. 3 הדברים האלה הם מאוד חשובים, כי הם חלק גדול מאוד מהעובדה שאבטאר כשף העברי האחרון עם מאסטרפיסט. הדמויות שבין היתר מייצגים קונפליקטים קשים בסדרה והעומק בהם, והקרבות שהם כמובן סצנות האקשן, אבל גם היופי והאומנות בכוחות המיוחדים האלה שנקראים אלמנטים וכשפות. דבר נוסף שאני מאוד מקווה שנטפליקס יגדירו הוא מי קהל היעד. האם אלו מעריצי הסדרה המקורית שמחכים כבר שנים לתוכן חדש? האם אלו אנשים שמצפים לתוצר חדש שיהיה יותר טוב מהדבר המקורי, או שהסדרה תדבר אל אנשים חדשים שלא צפו בסדרה? אני מקווה שזה סוג של חיבור בין השלושה. זאת אומרת, גם שהסדרה בהחלט תהיה ברמה גבוהה, גם שמעריצים של אבטאר שחיכו מלא זמן באמת יאהבו את מה שעושים עם הדמויות המוכרות ואהובות עליהם,
לנו, אבל גם שתביא קהל חדש שלא נחשף ליקום המדהים הזה, שעכשיו יתאהב מחדש ובזכות זה יצפה בגרסה המקורית. אנחנו מקווים שבוית הסדרה תהיה טובה ותכבד את מה שנקרא אבטר. אז מי שהגיע עד לכאן, אנחנו מעריכים אתכם בטירוף. תגיבו אשטג אבטר שנדע שהגעתם עד לכאן. מקווים שכולכם בסדר עכשיו עם כל מה שקורה במדינה עכשיו. אנחנו בצבא למי שלא יודע, וזה גם למה עולה פחות תוכן, אבל בכל זאת משתדלים להוציא לכם שורטים וסרטונים מתי שאפשר. אז בסדר גובלים, אני הייתי יום וזה הסרטון של היום. מקווה שנהנתם, תכתבו בתגובות למטה מה חשבתם על הטריילר ומה שמתם לב שאולי אני פספסתי. וכמובן, אם אהבתם תעשו לייק, וממש אהבתם תעשו סאב, ואם אתם רוצים להתעדכן על כל סוכן השולה בערוץ, פשוט תחצו לפעמון, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.